אומרת התורה הקדושה, יש לנו ספר פה של הרב יעקב עדס, יש היום בירושלים, יהודי עובד השם גדול נשגב מאוד, שקוראים לו הרב עדס, אם שמעתם את שימו בטח, הוא בכותל המערבי, מתפלל תפילות גדולות, הוא כתב הרבה חיבורים בעבודת השם, וזה אנחנו התרגלנו ללמוד בקונטרס שלו בעזרת השם, קצת דברי תורה שמחזקים את הנפש. יש פה פרק ב' הגענו שבוע שעבר, עשינו פעם שנייה כבר, בביאור המאמר שהקדוש ברוך הוא והתורה ועם ישראל הם דבר אחד, ובביאור המהות של נשמת היהודי. מה זה הנשמה של כל יהודי? אמרנו, יש גם מאמר של הזוהר הקדוש שאומר, קודשה בריחו ואורייתא וישראל חדו. הקדוש ברוך הוא והתורה ועם ישראל זה דבר אחד. השאלה מה התוכן של הדברים האלו, מה זה הנשמה של יהודי, זה הפרק הזה מבאר, וזה מאוד מאוד חשוב, אפשר להגיד אחד מיסודי כל החיים. מי שלא יודע את זה, אני לא יודע מה הוא כן יודע. אומר הרמח"ל, אומר בשם ספר הרמח"ל, בספר הדיל במרום, לכן הנפש החיים, ועוד הרבה ספרים הביאו מאמר מספר הזוהר, קודשה בריחו ואורייתא וישראל חדו. היינו שהתורה, שהשם יתברך והתורה ועם ישראל הם דבר אחד. והדברים צריכים ביור. איך ייתכן לומר שהרי הקדוש ברוך הוא אין לו גוף ולא דמות הגוף? הוא ממלא את כל העולמות וסובב את כל העולמות. הקדוש ברוך הוא זה משהו מעבר להשגה שלנו. כן, אנחנו תמיד אומרים אור של השם יתברך, זה רק בשביל להמשיל לנו שלנו. לא מבינים, זה משהו מעבר להשגה שלנו, ממלא כל עלמין, סובב כל עלמין. אז מה, איך אפשר לשייך את זה? התורה זה ספר תורה שעומד בארון הקודש. ישראל הם בני אדם. מה זה הדבר הזה שכולם זה דבר אחד? הקדוש ברוך הוא והתורה וישראל זה דבר אחד. מה ביאור פשט הדברים האלו? אומר הרב, זה השאלה שהרב שואל, והדברים צריכים ביאור בשם הספר של רבינו הרמח"ל, רבינו משה חיים לוצאטו, היה בתקופה לפני כ-400 שנה בערך, פחות, 300 שנה בערך, פחות אפילו קצת, והוא כתב כמה חיבורים נשגבים, היה יהודי מופלא ומופלג ביותר, הרי נפטר רק בסך הכל בגיל 40, הוא קבור, אפילו לא יודעים איפה הוא קבור, יש לו קבר גם בעכו וגם בטבריה, אתם מכירים מסתובב? הרי הקדוש 30 ומשהו, הוא 40, כולם נמצאו צעירים, אה? קבר גם בעכו? כן. הוא היה בחוץ לארץ והיה לה מריבה גדולה מאוד, לא היו מקובל על חכמי דור עולם, הוא היה כבר בגיל 18, היה אומר שהוא מדבר מלאכים, מלאכים נגלים אליו, והוא כותב דברים בשם מלאכים, הוא כתב ספר שלם כמו תיקוני הזוהר, תיקוני הרמח"ל, תיקונים חדשים לרמח"ל, יש ספר כמו ספר הזוהר בלשון של הזוהר, הקדוש רבי שמעון בר יוחאי כתב ספר 70 תיקונים עשה, כן, מה זה 70 תיקונים של תיקוני הזוהר? על מילת בראשית, הוא עשה לעיני כל ישראל, הסיום של התורה לעיני כל ישראל, כתב גם כן, לא יודע אם 70, לא זוכר כמה תיקונים, הוא גם כן כתב תיקונים בלשון של הספר הזוהר, זה היה אומר, מגידים מגיעים מהשמיים, הרבנים שם אותו דור לא ידעו להשכיל באיזה סדר גודל מדובר. היה קצת מעיבות איתו, חלק מהספרים שלו נגנזו אפילו, הוא עלה לארץ ישראל ונפטר בצעירות, אבל התורה שלו נשארה לנו. אז הוא אומר ככה, צריך להבין מה זה הדבר הזה שהכל דבר אחד, וצריך להקדים לביאור הדבר שהנה האדם מורכב מגוף ונשמה. הגוף ידוע ומורגש לכולם מהו, אבל הנשמה, אף על פי שכל אדם יודע שהיא קיימת בו, הוא מרגיש את זה היטב. הרי ההבדל בין חי למת ברור, כל הזמן רואים אדם חי, רחמנא ליצלן אדם מת. אז מה מבדיל ביניהם? יש לו את הידיים, הרגליים, יש לו את הכל אותו דבר, רק מה חסר נשמה. יש דבר ברור פה, אבל מי יכול להסביר אבל מה זה? אף על פי כן להגדיר מהות הנשמה עד סוף עניין הוא דבר קשה מאוד. מהקצת שבידינו להבין בזה, יש ליתן בזה משל לקרני השמש הנמשכות מן השמש. שכל מהות ומציאות קרני השמש הוא יניקתם והימשכותם מן השמש. יש שמש, יש לה קרניים. מה זה הקרניים? זה לא דבר בפני עצמו, זה דבר שנמשך מהשמש. אותו דבר אם ישים האדם, זה משל, אם ישים האדם קרש להפסיק בין קרני השמש לבין השמש, אז אחרי הקרש כבר לא יהיה קרניים. דהיינו, כל המציאות של הקרן זה שהיא נמשכת מהשמש. כאין זהו נשמת היהודי, שהיא נמשכת מהבורא יתברך. בכל מהותה ומציאותה הוא יניקתה והימשכותה מהבורא יתברך. הנשמה שלנו זה כאילו קרני שמש מהקדוש ברוך הוא. את הקדוש ברוך הוא לא יכולים להבין את הנשמה, כל שכן הפוך, אבל לא יכולים להבין, זה דבר, אבל הרעיון שבזה מה שהרמח"ל מסביר, שזה דבר שנמשך מהבורא יתברך כמו קרני השמש שנמשכים מהשמש. כן, זה עניין נשמת היהודי שהיא נמשכת מאת הבורא יתברך שמו. הוא אומר שכמובן זה הבדל גדול בין המציאות של השמשל למציאות האמיתית, אבל זה הרעיון בכללותו, והנה באמת, כל מה שיש בעולם הוא יונק ונמשך מהבורא יתברך. צריך להבין שגם הכל נמשך ממנו. הכל זה, הוא ברא, פירוש הדבר שהכל נמשך ממנו. אבל שם זה יותר ישר ויותר מורגש. הוא אומר, עם כל זה, אבל נשמה של יהודי זה באופן יותר ישיר ויותר מורגש. אז זה באופן יותר, כאילו, החפץ, הדבר שהוא הכי קרוב ונמשך ממנו באופן ישיר, זה
זה הנשמה של הבן אדם, ונחזור לענייננו, לביור המאמר, שהקדוש ברוך הוא בעם ישראל הם דבר אחד, כוונת המאמר הזה, שהנשמות של ישראל הם שפע הערה רוחנית, כן? שנמשך שפע זה את הבורא יתברך, שהוא השורש של הערה הזו, וזה הכוונה במה שאמרו שהשם יתברך ועם ישראל הם דבר אחד, שהקדוש ברוך הוא זה השורש השפע, וזה השפע שנשפע. זה אומר, זה המשל שנותן הרמח"ל, להבין קצת מה זה הנשמה. הנשמה זה עניין רוחני שנמשך מהשם יתברך, כמו שמש שיש לה קרני אור. ומה שאמרו עוד שגם התורה הקדושה היא אחד עם הבורא ועם ישראל, לבאר דבר הזה צריך להקדים יסוד גדול, שמבואר בהרבה מקומות בחז"ל. הפסוק אומר, נפש עמל עמלה לו. דורשים חז"ל, מה זה עמל? עמלה, זה לשון פעמיים. נפש עמל עמלה לו, הוא עמל במקום זה, והתורה עומלת לו במקום אחר. האדם שעומל בתורה מתאמץ להבין את מה שכתוב בגמרא, התורה היא עומלת בשבילו במקום אחר. מה הכוונה? מסביר רש"י, פירש רש"י שכשהאדם עמל בתורה, התורה מבקשת להשם יתברך שיעזור לו להבין את התורה. האדם מנסה להבין את התורה, הנשמה הולכת להשם, מבקשת לו, תעזור ליהודי הזה להבין את התורה. מה אומר? מה יוצא מפה? שהמושג של תורה הוא מבאר מזה שהתורה אינה רק ספר תורה שיש לנו בעולם הזה, אלא שיש מציאות רוחנית של תורה בעולמות העליונים שיכולה לבקש בקשות מהשם יתברך. אומר, כמו משל דבר ידוע לכולם, שיש מציאות רוחנית של מלאכים. יש מלאך, כן? כולם יודעים שיש מלאכים בשמיים. הם מגיעים לפה גם כן לפעמים לעשות כל מיני פעולות. כן? אתם יודעים שהם מגיעים לפה לפעמים. כן. לא רק שהם מגיעים לפה, הם תמיד חייבים לבוא לפה. הם מעלים את התפילות שלנו, הם עושים הרבה מלאכים. בדורות האחרונים לא כל כך מדברים הרבה על מלאכים כדי שאנשים לא ייבהלו. אבל צריך לדעת שהעולם לא מנוהל בצורה גשמית, רק יש עולם רוחני מאחרי הדברים האלו. כל דבר יש לו שורש, עד כדי כך שכתוב בגמרא שכל עשב יש לו מלאך שעומד מופקד עליו. המלאכים זה, הקדוש ברוך הוא מנהל את כל העולמות הגשמיים דרך עניינים שיש משהו שהוא רוחני, שהוא בין, באמצעי כאילו, כביכול בין העולמות הרוחניים ממש. יורדים לפה, לפעמים מתלבשים בלבוש. המושג שבכל ברית מילה אנחנו אומרים שאליהו הנביא מגיע. בדיוק היום שמעתי שהמלאכים באים לפה והם רוצים לברוח פה מהר, כי קשה להם להיות פה. למה? כי אנחנו יותר צדיקים מהם. יבוא בזמן האחרון, כך כתוב, יבוא, נכון, אבל לנו יש יצרה, אנחנו עובדים את השם עם היצרה, זה היופי פה. זה כל החוכמה. עד כדי כך שלעתיד לבוא באמת, כתוב שעם ישראל יעמדו קרוב לקדוש ברוך הוא, והמלאכים יהיו בחוץ, ויגידו מה פעל אל. הם ישאלו אותנו מה הקדוש ברוך הוא אומר. הקדוש ברוך הוא ייתן דרשה, אנחנו נשמע את הדרשה ממנו, והמלאכים בחוץ, שאנחנו נגמור את השיעור כלולי, אנחנו נצא החוץ, והמלאכים שאלו מה אמרו בבית מדרש. זה כך כתוב בנבואה של בלעם. אז אנחנו אומרים ככה, התורה הקדושה זה לא רק ספר תורה שעומד בארון הקודש, הרוחניות שעומדת בתוכה זה כמו מלאך שיכול ללכת לקדוש ברוך הוא לבקש ממנו בקשות. אז ממשיך הרב ואומר, אם ככה, אבל פי זה מובן, מה שאמרו במאמר הנ"ל, שגם התורה היא אחד עם השם יתברך ועם ישראל, הכוונה היא שסידר הקדוש ברוך הוא את סדר הבריאה, ששפע זה שבא ממנו לנשמות ישראל הוא מושפע דרך המציאות הרוחנית של התורה. שצירת השפע שבו נוצרות נשמותיהם של ישראל, נעשה ועובר דרך השפע של התורה הקדושה, שגם הוא סוג שפע מאיתו יתברך. דהיינו, אותו הערה רוחנית שנמצאת בתוך התורה, ועם ישראל זה אותו סוג של הערה שנמשך מאת השם יתברך. זה כאילו שביל צינור שדרך זה עובר. אתה רוצה לחזק את הערה שלנו לדבקות בהשם יתברך, על ידי הצינור הזה של התורה, אתה כאילו כביכול מתחבר לדבר שמחבר אותך, מקשר אותך להשם יתברך. ועוד דבר נוסף יש בזה, שהנה התשוקה הפנימית החזקה שיש ביותר, שיש לנפש האדם הוא להתקשר יותר לשורשה, ולקבל יותר שפע וחיזוק לעצם הנשמה. זה החיים האמיתיים. הרי בן אדם שהוא מוסיף חיים לנשמה שלו, זה הרי התשוקה האמיתית של הבן אדם. מה התשוקה? בן אדם רוצה לחיות. אז אמרנו מקודם, זה התענוגים. מה זה כל התענוגים? כל התענוגים זה להרגיש את החיים, לחוות את החיים. החיים ניתנים לבן אדם מכוחו. כל סוגי התענוגים זה בסך הכל אמצעים בשביל לחוות את החיים האלו. זה בסך הכל כל העניין. זה לא יש תענוג כזה, תענוג כזה. כל התענוגים זה סביב נקודה אחת. אדם נהנה מהחיים. אני לא אומר את זה בשם הרב פינקוס, זה אומר שזה המושג של שעשוע. הוא אומר שזה כבר ניתן לבן אדם התענוג, השעשוע זה לחוות את זה. זה בעצם החיים עצמם הם התענוג. בן אדם על ידי אמצעי כזה, עד כדי כך שאם בן אדם יהיה לו כפתור שהוא ידע, שהוא ירגיש את החיים גם בלי כל הפעולות האלו, הוא יכול לשבת בחדר סגור, ולשבת את הכיסא, וליהנות בהנאה מופלגת של חיים, אם הוא יצליח להגיע לאיזה נקודה, שהוא ירגיש את החיים גם ככה, באמת זה הנקודה שצדיקים מגיעים אליה. פירוש, החיים האלו יש להם רובד יותר עמוק, רובד יותר רוחני, שם זה הנאות הרוחניות, לכן הם קומה מעל, לכן זה מה שמסילת ישרים אומר, זה התענוג הכי גדול שיכול להיות, אין תענוג יותר גדול מזה, מאיפה הוא יודע? בגלל שזה הנקודה החיות הפנימית, זה להרגיש ולחוות חיים הרבה יותר עמוקים ופנימיים.
אז אותו דבר גם בחיים הגשמיים, גם הקדוש ברוך הוא רוצה שנשמח גם בחיים האלו. אז כל פעם זה חיבור לחיים. אז הוא אומר, איך החיבור הכי חזק? על ידי, זה מה שהוא ממשיך ואומר. התשוקה של הבן אדם זה להגיע, להתחבר יותר, להתקשר יותר לשורש של החיים. לקבל יותר שפע וחיזוק לעצם הנשמה. כשאתה מדבר איתי על הנשמה, זה הרבה יותר חזק. זה לא סתם חיים גשמיים, זה חיים נצחיים, שבאמת הם מה שבוער בתוך הבן אדם. שאר הדברים זה שכבות יותר חיצוניות. אז הוא אומר, הדרך לזכות לזה על פי האמור הוא על ידי תוספת בתורה. דהיינו, הוספה בלימוד התורה והוספה בקיום התורה. כי גם קיום התורה זה מכליל את הבן אדם שהוא זוכה להרגיש ולחיות ולקבל הערה חדשה של חיים. יותר עמוקה ויותר פנימית, שעל ידי מתעורר השפע העליון להיות מושפע עליו דרך אורות התורה. והנה כשיתבונן האדם בכל הדברים האלו, צריך דבר זה לעורר בליבו חשק גדול ללימוד התורה ולשאר כל ענייני עשיית הרצון הבורא יתברך. בהבינו, שעל ידי זה מתקשרת נשמתו בשורשה. ונוסף הערה לנשמה מאותו סוג של הנשמה, שלזה באמת הוא התשוקה הפנימית של הנשמה, יותר מלכל שאר התשוקות של העולם הזה, וכמו שכתב מסילת ישרים בפרק א', שכיוון שהנשמה היא מלמעלה, תענוגה האמיתי הוא רק באור פני השם יתברך ועשיית רצון הבורא. זה בן אדם צריך לקחת מסקנה מכל הדברים האלה שאנחנו מדברים פה. דברים גבוהים, אבל איך שהוא אומר צריך להוריד זה לא עולם המעשה. עולם המעשה זה שאנחנו צריכים להרגיש את החיבור שלנו לקדוש ברוך הוא על ידי תורה. ובאמת כמה שבן אדם יותר מחזק את לימוד התורה, לא רק בא שומע שיעור ככה והולך לעוד שבוע, אלא מנסה כמה שיותר להתקשר, ככה זה יותר מגיע להערה הפנימית הזאת ולהבין שזה התוכן של הדברים גם כן. ההבנה הזאת בעצמה נותן לבן אדם כוח עצום. המשך הפרקים הרב אומר שהמחשבה על זה גם בשעת הלימוד, וזה מהספרים הקדושים הכל, ספרי חסידות זה כתוב הרבה מאוד. המחשבה על זה בזמן שעושים את המצוות מוסיפה כוח ועוצמה בדברים האלו. זה לא משהו, זה לא סתם איזה משהו פסיכולוגי, זה משהו מציאותי שקורה, שכשבן אדם חושב שעל ידי התורה הוא רוצה להתקשר יותר להשם יתברך, על ידי לימוד התורה, על ידי תפילה, על ידי מצווה, הוא חושב על זה. הולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא בתפילה, אז הוא לא רק הולך ועושה את המצווה, אלא הוא חושב, אני רוצה על ידי זה להתחבר, שהנשמה שלי להתחבר להשם, לקבל אור עליון מהשם יתברך. הוא אומר, זה קורה בצורה הרבה יותר חזקה וגם מורגשת יותר. הרי בן אדם מחפשים להרגיש את זה, זה עיקר, בן אדם היה מרגיש את זה, הרי כל שאר הדברים לא מדברים עליו, כי זה תענוגים הרבה יותר פנימיים ועמוקים. הבן אדם לא כל כך מרגיש את זה, זה כל הניסיון שלנו. ונותנים לבן אדם לפעמים, די פעם ככה, איזה הערה ככה, לפעמים אפילו בלי שהוא יבקש. פתאום הלך איזה פעם היה בקבר הרשב"י, ופתאום הוא קיבל כזה אור נשגב. כל החיים הוא זוכר את אותו אור גדול. אבל החוכמה שלוקחים את זה מהבן אדם אחרי זה. אומרים לו, עכשיו נראה אותך. בוא נראה אותך בלי זה. אבל צריך לדעת שבאמת, כשבן אדם מחזק את זה, זה נותן לבן אדם כוח ועוצמה. ומצווה גדולה מאוד מאוד ועצומה. מי אמר לי זה מצווה גדולה ועצומה? להרגיש את זה כל הזמן. מי אמר לי זה מצווה גדולה? אולי זה סתם להתענג לנו בחיים. מי אמר זה מצווה גדולה להתענג על השם בעולם הזה? אולי זה לא, עיקר התענוג זה בעולם הבא, לא פה. אז פה אולי סתם נעבוד ככה כמו קרשים יבשים. איפה השם אמר את זה? מצוות אהבת השם. מה זה אהבת השם? מה פירוש אהבה? מה זה אהבה בכלל? מה פירוש המילה אהבה? בספר חובת הלבבות כתוב שהשפיץ, הדרגה הכי גבוהה שיש, חובת הלבבות זה אחד מהראשונים. עשה לנו 10 שערים, השער הכי גבוה, שער אהבת השם. מה זה בכלל אהבה? אהבה פירוש הדבר קשר של תענוג. שהשייכות שלנו לתורה ולמצוות יהיה מתוך תענוג עמוק ופנימי. כמובן שכשיש לו אהבה גדולה לדבר, אז כבר השאר האהבות מתבטלות, כן? ואדם יש לו גלידה לא כשרה, שפעם אמרנו פה בשיעור. גלידה לא כשרה שהוא יש לו יצר רע לאכול את זה. אז איך הדרך להילחם בזה? אז הוא להקפות את עצמו, וזה אני לא אוכל את הגלידה. או דרך הרבה יותר קלה ופשוטה. תביא לו גלידה הרבה יותר משובחת. ככה, זה 5 קומות ככה, הרבה יותר טעימה. תעמיד את זה ליד הגלידה הזאת, והגלידה השנייה תהיה כשרה. אז יהיה לו ניסיון בכלל. זה ניסיון בכלל, הוא ייגש ישר למה שיותר טעים. אז ממילא שבן אדם, וזה התכלית של התורה, צריך לדעת שזה מצווה בפני עצמה. השלב הראשון זה שאנחנו נחפש את הטוב בשבילנו, והטוב בשבילנו זה לימוד התורה מתוך תענוג וקשר עם השם יתברך, וזה מה שאנחנו זוכים על ידי דברי התורה האלו. השם יעזור שנזכה כולנו להיות אוהבי השם באמת. אמן. ונגיע לשיעורי תורה בהתלהבות, ותפילה בהתלהבות, ונמשיך את האור של התורה הקדושה והמצוות לעולם הזה. לכל עם ישראל, לא רק אנחנו לבד נשאר פה בבית הכנסת. נביא עוד. איפה כל אחד איפה שהוא יפתח שיעור, יהיה פה עזרת השם ככה מלא הארץ דיית השם, כמה להם יחסים, זה התכלית. כמה שאנחנו נהיה יותר מלאים, יהיה לנו יותר מה לפרנס האחרים. היה הגאון מווילנה אומר, איך אתה רוצה למלות כוסות, של הרבה כוסות שאתה רוצה כוסות, תמלא כוס אחת אמצעית שהיא גדולה. תמלא אותה עוד ועוד יין ויין, ואז ממילא זה יתפשט על כל האחרים. כמה שיותר תמלא את האמצעי, ככה ממילא יותר תשפיע על האחרים.
כמו פעם זה באמת משל מאוד חשוב על זה, כי צריך לדעת שזה ככה הדרך, שבן הוא ממלא את עצמו באור של תורה ומצוות זה ממילא יפרוץ החוצה, הוא לא... אבל מי שזוכה בפועל לעזור, זה אין כמוהו, אין ספק לזה. השם יעזור שנזכיר כולנו לקיים, שנלמד קצת גמרא בבא קמא בלי נדר. השורר שיר